לילי, מה את עושה? לא תגיד אף אחד. מה לא לגלות? מה את? סבתא טובה, מה את עושה? פרח. צנצנת עם פרחים למחר שזה יקפט את השלוחה. אולי נמצא חבין הימים שנשתול בתוך... נורא יפה, לא? האמת היא זה נורא יפה. מה יש? אי אפשר לשתול את זה? מה זה? אפשר? בטח, מה הבעיה? זה כובע של אבא. אבא יבוא ישים כובע ליצה. טובה, משקפיים. בואי תעשי, נעשה לך קלוזאפ של המשקפיים. חגיגה, נכון? ממש דקורטיבי. לילי, מה? את רוצה להגיד שלום?